אנחנו כאן בבית המדרש לזכר יצחק וטליה אימא, השם ייקום דמם. ברוך השם, אנחנו צריכים היום קבוצה גדולה, מודיעין. בדיוק עכשיו הגעתי בירמיהו לפסוק, ודרשו את שלום העיר אשר הגליתי אתכם שמה. אז היום הרבה רגילים להסביר את הפסוק הזה, המפרשים המאוחרים יותר, מסבירים את הפסוק שמדובר על הגולה, כשנמצאים בבבל, לדרוש את שלום העיר בבבל. ויום אחד מצאתי דבר מעניין, אחרי זה הסתכלתי במפרשים וראיתי שבאמת הרבה מפרשים לומדים, המפרשים הקדמונים לומדים פשט אחר בפסוק. אני למדתי מסכת דרך ארץ, יש שם מסכת דרך ארץ מסיימת בפרק שנקרא פרק השלום. אני מדבר על השלום שירושלים נקראת שלום, ואחד הפסוקים שהוא מביא זה ודרשו את שלום העיר אשר גיליתי אתכם שמה. ומיד קפצתי, מה הפסוק הזה? הפסוק הזה לכאורה פשט מדבר על בבל. ואז התחלתי לבדוק ולחפש, וראיתי דבר מעניין. הגמרא בעבודה זרה, שהיא מדברת על הווה מתפלל בשלומה של מלכות, שלכאורה מתבקש היה שהגמרא תביא את הפסוק הזה, הגמרא אפילו לא מביאה כשיש כזה פסוק, היא מביאה ותעשה אדם כדגי הים, שיש כל מיני בני אדם בולעים אחד את השני, ולכן צריך הווה מתפלל בשלומה של מלכות, כי בשלומה יהיה לך... לכאורה היה צריך להביא פה את הפסוק, ודרשו את שלום העיר אשר גיליתי אתכם שמה, כי בשלומה יהיה לכם שלום. אני מסתכל במפרשים של הפסוק, והם כולם מדברים, דרשו את שלום העיר וירושלים. כמעט כל המפרשים בראשונים, כמעט כולם, דרשו את שלום העיר וירושלים. ומיד, קפיצה, שלום העיר וירושלים. יש בדרשות חז"ל, אפילו על דרך הפשט, גם חכמי הפשט, רואים שלפעמים יש כדבר אותיות שנמצאים במילה אחת ונמצאים גם שם. עכשיו, אם נקרא את הפסוק ככה, ודרשו את שלום העיר אשר הגליתי אתכם משם. את המם, נשתמש בו כפול. דרשו את שלום העיר אשר הגליתי אתכם משם, כי בשלומה יהיה לכם שלום. אתם נמצאים בבבל, תדרשו את שלום ירושלים שהגליתי אתכם משם, תדעו לכם שבשלומה יהיה לכם שלום. זה... חכמי הפשט לומדים ככה, ואפשר לבדוק בירמיהו. ואני חושב שזה ההבנה שלאורך כל הגלות, כשרצו שיהיה טוב, כמה שיותר היה תקווה ומחשבה על ארץ ישראל ועל ירושלים, היה בשלומה, היה להם שלום. כל ארץ ישראל צריכה, רוצים שיהיה שלום, צריך להתבונן על נקודה אחת. רוצים שלום, כולם רוצים שלום, מדברים כל הזמן, שלום, שלום, שלום. צריך לדעת, דרשו את שלום ירושלים, מי שרוצה, שאלו את שלום ירושלים, כי בשלומה יהיה לכם שלום. כשאנחנו זוכים ביום לעלות, שבאים קבוצה גדולה ממודיעין, בעיקר יש פה גם כאלו לא ממודיעין, אבל יש קבוצה גדולה, המרכזית פה זה מודיעין, והעיר מודיעין מזכירה לנו כמובן את, לא יודע אם זה בדיוק היה שם, אבל זה ודאי באזור, ומזכיר את החשמונאים שהם ישבו והלכו למודיעין. בשמה הם הלכו למודיעין? כי בשלומה יהיה לכם שלום. הם, כל העיניים שלהם כל הזמן היו נשואות לירושלים. מי שקורא בספרי מכבים, כל הזמן הנושא היה ירושלים, ועד כדי כך שהם כבשו את ירושלים מבחינתם, זהו, ניצחו, אפשר לחגוג חנוכה, ואנחנו חוגגים את הניצחון על היוונים. אחרי זה עוד היה על המלחמות, מי שקורא המשך מלחמות, אבל כשכובשים את ירושלים, נגמר, זהו. זהו, בשלומה יהיה לכם שלום, אז דואגים לירושלים, וזה המרכז, וזה העיקר. זה הנושא שלנו, אנחנו רוצים לדעת, רוצים, כולם מדברים, יש שבוע הבא בחירות, כולם מדברים, רוצים שיהיה שלום, שיהיה שלום, אין בעיה, כל טוב, רוצים שלום. יש דבר אחד, דרשו את שלום העיר, כי בשלומה יהיה לכם שלום. מי שרוצה שיהיה שלום, שידאג שיהיה פה מזבח, להקריב קורבנות, שיהיה פה מקום לתפילה, לעם ישראל. מי שרוצה שיהיה שלום, אז שידאג לזה. גם מדברים, רוצים פרנסה. כלכלה, יש כלכלה, בעיה, כלכלה עולמית, זה רוצים פרנסה. אז כתוב שכי שם ציווה השם את הברכה, רוצים שברכה של פרנסה. באים לפה, מתפללים פרנסה, ואז יהיה שלום. יהיה פרנסה, יהיה רפואה. יש שפע לכולם. הקדוש ברוך הוא, השוכן במקום הזה, יברך את כל העולים להר הבית, שלכולם יהיה שפע, ברכה והצלחה בבית, וכולם, כמו שבאים, אם אתה תבוא אל ביתי, אני אבוא אל ביתך, הקדוש ברוך הוא יבוא וישרה בבית כל אחד ואחד, ישרה השכינה, ולכולם יהיה שפע, ברכה והצלחה. אמן כן יהי רצון. אמן.